אני אקדים ואומר שהלילה הזה זה הלילה של פטירת מרת אמי עליה השלום, שכל השיעור שנאמר וזאת השם דרך, גם ככה זה לא נשמתה גם בלי זה, אבל מפאת כבודה של מרת אמי עליה השלום רבקה בת יוכבד, תהיה נשמתה צורה וצור החיים, אז זאת השם דרך שכל הדברים שנאמר, כל מה שיהיה כאן, הכל יהיה לנשמתה טהורה, תהיה נשמתה צורה וצור החיים, ושתעמוד בתפילה עלינו ועל כל כלל ישראל. אנחנו נמצאים בתקופה שבין גאולה לגאולה, בין גאולת מצרים, בין גאולת עם ישראל מאחשוורוש והמן, לבין הגאולה של עם ישראל מפרעה ומצרים. וחז"ל אומרים, כי מת צאתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות, אראה לבנים מה שלא הראיתי לאבות. אנחנו הולכים לראות ניסים ונפלאות גדולים ועצומים, וחז"ל אומרים מסכת ברכות שהניסים שיהיו בזמן הגאולה יהיו הרבה יותר גדולים מהניסים שהיו במצרים, והגמרא אומרת שאחרי שיהיה ניסים של, של, של הגאולה האחרונה כבר ישכחו את יציאת מצרים, מרוב שזה יהיה כבר לא נחשב ליד הניסים הגדולים שאנחנו הולכים לראות. ורבותיי, אנחנו נמצאים במצב לא פשוט, מכבש ממש. אתם יודעים, חז"ל אומרים, כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אם אתם לא תשמעו בקולי, אם לא בחמה שפוחה וקצף גדול אמלוך עליכם. זאת אומרת, אני לא אוותר לכם, אני אתפוס לכם מהגרון עד שאתם תעבדו אותי, עד שעם ישראל יחזרו בתשובה. וזה רבותיי דברים ש... אתם יודעים מה זה נבואה? איזה כוח יש לנבואות? זה דברים ש... לא בר מינן כמו שכותב הרמב״ם בהקדמתו למשניות, כמו הוברי השמיים מעוננים וקוסמים, שהדברים שלהם לפעמים... יצאו, לפעמים לא יצאו, ואומר הרמב״ם, אם תשאל אותם אפילו בעצמם, כתב הרמב״ם, מקדמות על משניות, אם תשאל בעצמם את הקוסמים, יגידו לך, תשמע, יכול להיות שיצדק, יכול להיות שלא יצדק, אם לא. מה שנביא אומר, רבותיי, זה מדויק עד לפלי. ואם הנביא אמר משהו ולא קרה, הנביא הזה חייב ביתה, הורגים אותו. אין, לא משנה מי הוא, מה הוא חכם, יש לו זקן מפה עד אחר כך, הוא פשוט יוצא למיטה. אז דברים מדויקים ומדוקדקים עד לפלי. וכל נביא שיש לו נבואה שהיא כתובה, הנבואה שלו נכתבה לדורות. הגמרא אומרת שהיו לנו נביאים, כך אמרה במסכת מגילה, כפליים מיוצא מצרים, שזה אומר 1,200,000 נביאים. באיפה כולם? לא נכתבו. למה לא נכתבו? אומרת הגמרא, כל נבואה שאין לה הוראה לדורות, אין מה לכתוב אותה. אז ממילא כל הנבואות שאנחנו רואים, רבותיי, בספרי הנביאים מדוברים אלינו, אנחנו כאן ועכשיו. והתקופה המאתגרת הזאת שאנו נמצאים בה, רבותיי, שאתה רואה ממש, גמרא החז"ל אומרים, אם ראית דור שצרות באות עליו כנהר, חכה לו. חכה למי? למשיח. אני לא מהאנשים האלה, עוד פעם אומר לכם, שאומר לכם, תשמעו, מחר יבוא המשיח, אני מאמין שבכל רגע נתון הוא צריך לבוא, עכשיו הוא צריך לבוא, כל רגע הוא צריך לבוא, כל הזמן צריך לצפות לו. אבל אני אומר לכם, זה ודאי, שכל הסימנים, רבותיי, מראים, מי שלא רואה, עוור, מראים שאנחנו, רבותיי, נמצאים ברגעים ובשלבים המוכשרים ביותר לקבלת פני משיח צדקנו. וואו, איזה בעלה מהקורונה, ותראו מה שנעשה בעולם, ותראו עכשיו עם כל הפיגועים הנוראים האלה, עם מחשמה של שונא ישראל ויאבד זכרם. רשעים ארורים, חרבם תבוא בלבם וקשתותם תישברנה, משיב רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו, אוכל לחמי יגדיל על היקב. זה אותם שמקבלים ביטוח לאומי מהמדינה, מקבלים כל מיני דברים סוציאליים מהמדינה, מה לא? והם בעצמם הולכים ושמים סכין בגב. ורבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מוותר, לא מוותר. ליהודי שחוטא הוא לא מוותר, גוי שפוגע בעם ישראל, אין דבר יותר נורא מזה בעולם כולו, תהפכו את העולם כמה שאתם רוצים, אין יותר נורא מזה. והקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. לא נשאר חייב לאף אחד. וכשאני אומר לאף אחד, רבותיי, זה לאף אחד. לא יהיה אחד שימלט. ואין מידי מציל. לא יהיה אחד שימלט מידיו של מי שאמר, איך אתם שומעים לפעמים במדינה, זרוע ארוכה של צה"ל. איזה זרוע ואיזה ארוכה. זרוע נטויה יש רק לו. איזה זרוע, אתם יודעים כמה אנשים ברחו ועבדו עליהם. מי אתה? אתה אלוקים? מהקדוש ברוך הוא, אין מי ידי מציל. לא משנה איפה הוא יהיה, מתי הוא יהיה, כמה הוא יהיה. דוד המלך אומר בתהילים, אנא אלך מרוחך אבל מפניך אברח. כולם זוכרים את יונה הנביא שניסה לברוח מהקדוש ברוך הוא, אבל ממך אברח אליך. אתה לא יכול לברוח מהשם, אתה תגיע בדיוק לנקודה שהוא רוצה לקחת אותך, לשם אתה בדיוק תגיע.
ואנחנו יכולים לראות את זה בפועל, רבותיי, אפילו בתוך הפיגועים הנוראים הללו. אתם יכולים לראות, רבותיי, שמי שפשוט נגזר עליו למות, הוא פשוט ימות. ומי שלא, לא. מי שראה ביום, ביום שלישי האחרון מה שקרה בבני ברק, הזוועה הנוראה הזאת, ימח שמו ויאבד זכרו, הידיים שלו יקצצו הידיים שלהם, רשעים ארורים. הוא רודף אחרי אנשים ברחוב, נתקע לו הנשק. הוא במרחק קפץ מהם, הוא לא יורה. עוד אחד ועוד אחד, שלוש. והוא לא מצליח לראות. ואחרים נהרגים. יש כתובת. יש רשימה אצל הקדוש ברוך הוא, מי צריך לבוא אצלו. מי נגזר עליו בראש השנה, זה מה הולך. אבל אנחנו כולנו ערבים לזה. כי אנחנו בני איש אחד אנחנו. אבל תראו, לברוח ממשפטו של הקדוש ברוך הוא זה אי אפשר. רגלו ידעיניש, אמרה במסכת סוכה, רגלו ידעיניש, אינון ערבין לי ליום הדין. לאתר דמטבעין יתה, תמן מובילין יתה. פירוש מילולי, עברית. רגליים של האדם הם חתמו ערבות אצל הקדוש ברוך הוא. מה הערבות? שביום שהוא צריך למות יביאו אותו הרגליים בדיוק לנקודה שהוא צריך למות שם. לאתר דמטבעין יתה, למקום שטובעים אותו, תמן מובילין יתה, הרגליים חתמו ערבות שהם יביאו אותו בדיוק לנקודה שהוא צריך למות. לשם. רבותי, אנשים עברו ליד המחבל. מי שראה בחדרה, איזה אתיופי עובר לידם, הם מזיזים אותו שלא יפריע עליהם. אתה לא מבין מה הולך שם, כאילו, ואינה, מה איתו? זה אפיקומן. הוא בצבע לבן עטוב, זה אפיקומן, בזה לא נוגעים. למה? לא נגזר עליו למות. הוא עומד לידה. הם לא צריכים לחפש קליינטים. פה, הם נסים לראות בשלושה. אבותם אומרים, 11 פיגועים, 11 איש מתו ב-11 ימים, מאז שנפטר עם חיים קניאבסקי. ואני אמרתי לכם. אני לא אוהבת אני אמרתי הזה. אבל זה מובן מאליו. רבותיי, צדיק עבד, ההגנה שלנו עבדה. אנשי אמונה עבד, רבותיי, זה היה אדם שהחזיק את העולם ושמר עליו בהגנה שאין דברים כאלה. ואנשים לא מבינים מה זה. ויש מטומטמים. ואני לא מתבייש לומר את המילה מטומטמים, כי מטומטם זה אטום לב. מטומטם זה אחד אוכל מחלות אסורות. מה הם אומרים? חילונים, ההלוויה של הרב קניאבסקי, הדל מבא הוא כל כך הרבה, זה היה הפגנה פוליטית. אתם מטומטמים. אין להם משהו אחר בראש, הרי מה יכולים להבין מה זה תורה? למה אדם בא ומבין מה זה תורה? אז הוא, הכל אצלו זה כוח. זה הפגנת כוח להראות אנחנו כאן. ובהבעיה של הרב עובדיה זה גם היה פוליטי. והרב שח זה גם היה פוליטי. והרב שטיינמן זה גם היה פוליטי. מה, אתם אוכלים את הלב שאצלכם באים שתי אנשים וכלב? מה אתם רוצים? שלוש אנשים ואיגואנה? מה חיפשתם? למה? מה חשבתם? שמישהו מעריך אתכם אחרי שאתם מתים? אתם לא שווים גרוש גם שאתם חיים, אז כל וחומר במיטתכם. מה? על מה אתם צוחקים? על גדולי תורה? על מה אתם צוחקים? ראיתם? ראיתם? הנה, בבקשה. שתי מסתערבים היו במסעדה, והנה הם יצאו וגמרו את האירוע. אומר, תכף שהיו שם שתי בחורי ישיבות. שמעתם את הטענות? טענות של ליצנות. תגידו לי אתם, רבותיי. מי גרם לשתי מסתערבים שיהיו שם? זה לא אלה שיושבים ולומדים תורה. כמה פעמים, רבותיי, היו אנשים עם נשק והרגו אותם המחבלים? אתם לא מכירים כאלה? מה הקשקושים האלה? אם השם לשמורר שב שקד שומר, הקדוש ברוך הוא שתבח שמו ותהלד מסדר את העולם מדויק. ומי שצריך ללכת, ילך. ומי שצריך ללכת, ילך גם עם רובה ביד ועם מג ביד ועם טנק, הוא גם יעוף. ומי שלא, אתה תראה שאין שום היגיון בחיים שלו. ועומד ליד המחבלים, האתיופי הולך ואף אחד לא נוגע בו. זה בא לראות בילד, לוחץ, לא הולך. בעוד אחד לא הולך, בעוד אחד לא הולך. נתקע לו הנשק. למה אחרי זה השתחרר לו הנשק? תעלומה. 11 איש מתו. אז מישהו אמר לי, רגע, 11, אבל זה לא 11, כי שלוש מתוכם לא היו יהודים. אמרתי לו, בוא אני אגיד לך חשבון פשוט, הגמרא אומרת על הפסוק, אתן אדם תחתיך. מה זה? לפעמים יהודי צריך למות, היה לו איזה זכות, הקדוש ברוך הוא נותן במקומו שהיה צריך למות, כבר נגזר שמישהו ימות, שם במקומו גוי. שימו לב, שלוש אנשים לא היו יהודים. היה שם שניים בבני ברק שישבו, ומי הם היו? אוקראינים. מאיפה הם ברחו? מאוקראינה בשביל לחיות, באו עד פה בשביל למות. שימו לב, מי שצריך למות עד פה יבוא שיערק פה. הוא לא יכול לברוח מהמוות שלו. מטורף! מי כאן בא לבית? ספרו לי.
מי כאן בעל הבית? מי מנהל את העולם? מי? מה? מה הקדוש? רבותיי, יש לי תלמיד, קוראים לו עומר, הוא אברך בישיבה. פלא פלאות, בן פורת יוסף זה בעל תשובה, איזה כיף. לא להאמין, רבותיי, בחור כזה מתמיד. היה ברחוב, פתאום נכנס לישיבה. יום אחד אומר לי, רב נכנס לכולל. אמרתי, איזה כולל? נכנס לישיבה, תלמד גמרא. אמרתי, פה לומדים טור, שולחן ערוך. אני נכנס, בן פורת יוסף, רבותיי, ראש מבריק, מבהיל. מבהיל, כל מבחן הוא מוציא לי 100. קורא את הטור כאילו הוא נולד בתוך כותלי הישיבה, זה מטורף. אתם יודעים מה הוא אמר לי היום בבוקר? הרב, יש לי חבר. אתה יודע מה זה יהודי? גוי, גוי. היה בכוונה ביום כיפור אוכל לידינו דברים שעושים רעש. היה שותה לידינו נס קפה וזה צוחק עלינו. אומר הרב, הוא מתקשר אליי ואומר לי, אומר, מה הרבנים אומרים על המצב? מה אכפת לך מה הרבנים אומרים? פתאום, לא, תשמע זה מלחיץ. אני אתחיל לפחד. אמר לו, זו המטרה. שאתה תתחיל לפחד. ותבין שאתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה פה. שכן, זה לבית. הקדוש ברוך הוא מתחיל להראות לאנשים, חבר'ה, אני פה. מה אתם חושבים? יכולים לעשות מה שאתם רוצים? כן, סיפרתי לכם פעם למה זה דומה. יש אנשים שיש להם כלבים. מי שהיום רוצה להיות בן אדם נחשב צריך כלב. אם אין לך כלב אתה לא נחשב. אז יש אנשים שיש להם כלבים, יש כאלה כלבים גדולים, כלבים קטנים, יש כאלה כלבי כיס. אז כמה שהכלב יותר גדול, אז הרצועה היא יותר מסיבית. אתה לא יכול לשים לכלב גדול, אני יודע מה, הרצועה של פינג'ר, הוא יעשה ככה וזה נקרא. אז יש כלבים גדולים, הם טענים, כמו רוטוויילרים, כמו אני יודע, אחרים. פעם היו דוברמנים, מי שזוכר. אלה כבר עבד עליהם קלח. פעם מי שהיה גבר, היה לו דוברמן. היום, אתה כמו קושי רואה אותם. שפי שבועיים ראיתי דוברמן, אמרתי, וואו, טבח שמו לעד. שחיינו אחרי שנים שלא ראינו אותו. פעם היית רואה כלבים, יש כל מיני, זה מתחלף. מי שזוכר, פעם היה קוקר ספניאל, היית רואה אותם הרבה. כלבי בייגלה, היית רואה אותם הרבה. זה הנקניק, היית רואה, הוא התחיל פה והוא נגמר שם, אתה לא מבין, רגע, מי זה, זה הוא, שזה אח שלו, הם התחברו ביחד, מה הולך כאן? פלא פלאות. ורבותיי, יש אנשים שיש להם פינצ'רים קטנים. אתה רואה אותו נובח, זה נראה כאילו יש לו בטריות. זה רעש בלי סוף. עכשיו, מי שיודע, אלה בדרך כלל הקווים הקטנים, בעל הבית יוצא איתם החוצה מהבית, אז יוצא איתם עם שרשרת. אז מי שמכיר, יש להם כזה ביד, כזה פלסטיק, ויש חוט, והכלב רץ קדימה. עכשיו, הבית רוצה שהוא ירגיש חופשי, מצד שני רוצה שיהיה מחובר אליו, שלא יברח לו לכביש, אז הוא משחרר לו חוט, והכלב... הוא נותן רייס, והחגורה משתחררת, והוא, אין לי בעל הבית, אין לי בעל הבית. מבסוט! פתאום בעל הבית קולט שהוא מתחיל להשתולל, הוא עושה שטויות, נותן לו לחיצה. יש לי בעל הבית, הוא פה. רבותיי, אנחנו כמו פינצ'ר, משתוללים, רצים קדימה, רואה למשחרר חבל, פתאום אתה משתגע יותר, מתנתן לחיצה, הלו, אני פה, יכול להירגע? אתה רוצה להירגע או שאני ארגיע אותך? רבותיי, אנחנו בבעיה, תדעו לכם, אנחנו בבעיה רצינית, גם כלפי האחד, אחד כלפי השני באחדות שלנו. אנחנו צריכים, רבותיי, להוקיע, להוקיע את אותם אנשים שמדברים על השם ועל משיחו, על התורה. ומה אני מתכוון להוקיע? להריב איתם? להרביץ להם? חס ושלום. מעולם לא הייתה דרכה של תורה בזאת, דרכי נועם בכל נתיבותי השלום. אין בתורה את הדברים הללו. אתם יודעים מה אני מתכוון להוקיע? להתרחק מהם ומהמוניהם. לא לראות את התוכניות שלהם, לא טלוויזיה, ולא עיתונות בר מינן, רבותיי, אתה שאתה נותן להם במה, אתה שותף שלהם. נקודה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. אני לא מכיר חילוני אחד שמעיין בעיתון חרדי או בספר תורה או בספר... אני לא מכיר אותם. אני מדבר לא על חילונים כאלה יש, שיושבים ובאים לבית הכנסת אפילו. אני מדבר מאלה, השמאלנים האלה, הם במוצהר לא יפתחו בחיים ספר שקשור לתורה. הם לא ישימו כיפה. זה אצלהם בעיקרון. אם להם יש עקרונות שזה עקרונות של שקרונות, של שקר, אתה שאתה מבין את זה, איך יכול להיות שאתה נותן להם במה? זה אני לא מצליח להבין ולא אצליח לעולם. איך יכול להיות, רבותיי, שאנחנו יכולים להיות מצדיעים לאנשים האלה? לתת להם מקום של כבוד אצלנו בבית. טלוויזיה. רדיו. רדיו, לשמוע תוכנית של חילונים, רבותיי, זה נורא והיום. זה דברים שמחתיים אותך ומקלקלים לך את השכל, מטעמים לך את הנפש ואת הבשר, אוספים אותך להיות רשע. תרצה או לא תרצה, זה חזל מפורש. אין לאן לברוח, העיתונות, מוות בסיר. מה? חזל אומרים, מי שקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא, זה מופיע במשנה. אח שלי, במשנה כתוב עליך שאין לך חלק לעולם הבא. מי שקורא בעיתון חילוני, אין לו חלק לעולם הבא.
הרב יגזים, הרב... קח את הגמרא, תגנוז אותה. מה זה, בדיחות? אני לא נוגע בדברים הללו, נקודה. אני איתך ריבונו של עולם. אבל אתה יבוא המשיח, אתה תבכה. חשוב שיבוא המשיח, יבוא לחבק אותם. הלו, אתה הולך להסתבך, משיח הולך לעשות משפט לכולנו, גם לי, לכל אחד מאיתנו. מוריד כולם להמיק, יושפט ושופט אחד אחד. מה זה, בדיחה נראה לכם? מה המשחקים הללו שאנחנו משחקים? נוגעים בדברים שלא צריכים לגעת. הלו, מבחינתי זה חמץ בפסח. אתה תיקח חמץ בפסח, נאכול איזה בפלה, אני שואל. אתה תיקח חזיר להכניס לפה שלך. באותו ספר תורה זה כתוב, אח שלי. איפה שזה כתוב, גם זה כתוב. תורה שבעפה שלו, תורה שבכתב שניהם. ולא רק זה, חז"ל אומרים, לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא על תורה שבעל פה שנאמר, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית לחורב. מה אנחנו נותנים במה לרשעים הללו? מה אנחנו שומעים אותם? מה אנחנו מתרפסים אחריהם? אנשים שכל תכליתם לעקור תורה. הנה, היום סיפרתי להם. הראה לי אחד ה... האנשים שאני מכיר שבא ולומד איתי, הוא הראה לי, אומר לי, הרב, תראה סרטון, אתה לא מאמין. בטח חלק מכם ראו את זה. ארכיאולוגים. אנחנו יודעים שכשמשה רבנו היה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, נתתה, כי תבואו אל הארץ, שם כתוב שעם ישראל יבואו, ונתתה את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. והקדוש ברוך הוא ציווה אותם לקחת שני אבנים גדולות ולכתוב עליהם את הקללות ואת הברכות. והם כתבו את זה, ודאי, עשו את מה שהשם אמר. ארור האיש אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, ארור האיש אשר יעשה פלא ומסלול ומסכה ושם בסתר, ואמרו כל העם אמן. רבותיי, מצאו את האבנים האלה בהר גריזים והר עיבל. כתובות, פענחו אותם, רבותיי, אחד לאחד. שמעו, שמעו, אתם לא מאמינים. אתה רואה ארכיאולוג, ארכיאולוג, כן, עומד ומדבר עם המראיינת, אז הוא אומר לה... את יודעת שזה יום של רעידת אדמה לארכיאולוגים? אומרת לו, למה אתה מתכוון? אומר לו, זה רעידת אדמה. שימו לב למילים הבאות. כי כל תכליתה של הארכיאולוגיה לעקור את מה שהתורה אומרת, להראות שהתורה שקר. שמעתם? זה... מה? אני שמעתי את זה פעם, אבל פעם לא הבנתי שהוא אומר... מה? זאת אומרת, זה העבודה שלהם, להראות שהתורה לא אמת. אומר לו, והיום הזה, שזה התגלה, זה רעידת אדמה מבחינתנו. הנה, זה קיים. יש אלוקים. הוא מסר מסר, הנה זה, מה עושים? מה עושים? שמע את האוזניים שלך, עומד בלי כיפה, שים כיפה ישר, יא מעבול. אתה לא רואה שאתה מטומטם? אתה לא רואה שכל ההיסטוריה תופחת לך בתוך הפרצוף שלך? רבותיי, לאן אנשים בורחים? בורחים מהשם? אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הולך ומגלה את האור שלו לאט לאט, כי הנה חושך חסי ארץ, יש תקופה של חושך, ערפי לאומים, ופתאום ועלייך יזרח. אתם יודעים איך יזריחה? איך היא מתחילה? זריחה. לאט לאט אחרי הזריחה, עלות השחר זריחה, והשמש עולה ועולה עד שזה נהיה עד נכון היום. זה נהיה כבר חצות יום שהאור גלוי לכולם. שיבוא המשיח רבותיי, אורו של הקדוש ברוך הוא יזרח בכל העולם, והגויים יבואו להתגייר. כתוב שכולם יתפסו בכנף איש יהודי. מי שקיים מצווה ציצית. כמה עבדים הולכים להיות לו? פרה עושה חשבון שהולכים להיות לכל אחד שהיה לו ציצית בגדו, 2,800 עבדים. אני אמרתי, אני בעזרת השם את אובמה לוקח, הוא שלי שאף אחד לא שים עליו עין, אני לוקח את ביידן, לא יודע מה הוא יכול לעשות, תן לו את השירותים כי הוא זקן, אני אקח את כל המדרובים האלה, שיהיה והם ומלכים ומנייך ושחרתם מניקותייך. 2,800 עבדים, ואיך החשבון? כתוב שם, והחזיקו 10 מלשונות הגויים בכנף איש יהודי. 10 מלשונות הגויים. כמה גויים יש? 70 אומות. 70 כפול 10? 700. כל אחד יכניס, מחזיק בכנף איש יהודי. כמה כנפות יש לי? 4. 4 כפול 700? 2,800. אני לא יודע איפה אני אחסן אותם. רק לאחסן את 2,800 עבדים, אני לא יודע מה יהיה. תאר לך כמה בתים יהיה לי. רק להחזיק אותם, אני צריך איזה קריה. אתם יודעים מה זה 2,800 עבדים? חשבתם פעם כמה זה 2,800 דיירים? זה צריך רחוב. זאת אומרת, רבותיי, שיהיה לי כמה רחובות בשבילי, והעבדים, אתה יודע, זה יהיה... אתם מבינים מה בן אדם הולך לקבל על המצוות שהוא עושה לעתיד לבוא? רבותיי, כל יהודי צריך לדעת להיות גאה. יש לי ציצית! אני מניח תפילין! אני לא עצלן! אני לא עצלן! רבותיי, אנשים עצלנים להניח תפילין, יש להם תירוצים מפה ועד אחר כך. עצלנים נשים ציצית, תירוצות מפה ועד אחר כך. פעם אמרתי למישהו, תגיד למה לך ציצית. למה, מענישים על זה? אמרתי, למה, אתה עובד רק על פי עונש? שאל אותך שאלה. עכשיו הגיע לארץ ביל גייטס, ג'וזף פזוס, לא יודע, אחד מהעשירי העולם, ואומר לך, תשמע חמוד, בואי נע.
אני מאוד התלהבתי לראות ברחוב אנשים ציציות בחוץ, וזה מאוד יפה. מי שישים מעכשיו ציצית, מקבל $2,000 לשעה. אתה שם ציצית? מה זה שם? אפשר שתיים? אני רוצה לשים כמו הרב קוק, 50 ציציות, ככה. אתה עושה חשבון מהיר, 50 כפול $2,000, בוא'נה, בשנייה יש לך $100,000, אתה מסודר על הכיפק, מה זה, כל שעה $100,000, אתה בחודש קונה את ירושלים. בוא'נה, זה חתיכת סכום. ואני שואל, לא $2,000, $10,000, לא 10, 100,000, לא 100,000, מיליון דולר לדקה. זה לא מיליון דולר ולא מיליארד דולר. קח את כל הכסף וזהב שיש בעולם, זה לא מספיק. ולא רק זה, כתוב שמצוות ציצית שקולה ככל המצוות כולם. כך כותב מרן בשולחן ערוך. שנאמר, ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. קו הזיהוי. הזיהוי של יהודי זה הציציות שלו. הבגד שלי הוא לא כמו בגד של גוי. אני הולך עם ציצית. יש לי זיהוי גם בבשר שלי, יש ברית קודש, פרשת שבוע הזאת, ובמה שימיני, נמול בשר עולתו. זוהר הקדוש, שתינוק נולד, כתוב לו שד, על אותו עבר כתוב שד. וברגע שעושים ברית מילה ומגלים את העטרה, מגלים את האות יוד, נהיה שם שדי מלא. וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, השם של הקדוש ברוך הוא נקרא עליך. איך נקרא עליך? שם שדי מלא על ידי ברית מילה. מה מספרת על דוד המלך שנכנס לבית המרחץ ומצא עצמו ערום מן המצוות והיה בצער, אבל כשנזכר שיש לו ברית מילה אמר כשיצא מבית המרחץ למנצח על השמינית מזמור לדוד, על השמינית, על המצווה שניתנה ביום השמיני. איזה שמחה, אני אף פעם לא נמצא בלי מצווה, גם אם אני ערום יש עליי מצווה. כך ציודי צריך להרגיש. דוד המלך ידע להעריך מצוות. סס אנוכי על אמרתך. מי זה אמרתך? זה האמירה הזאת של קיום המצווה של המילה, כמוצא שלל רב. סס אנוכי על אמרתך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. דוד המלך שמח בכל מצווה, בכל לימוד תורה, בכל עשייה. הוא יודע מה מגן על עם ישראל. אנחנו היום רואים מלחמה בין רוסיה לבין אוקראינה. אם רואים איזה מישהו הוריד מטוס ססים, וואו, ראית? מישהו הוריד ספינה בכלל. מישהו ירה ופגע, וואו, איזה צלף. אתם ראיתם פעם אחד שיורה, נותן יריה, ופגע במישהו, והכדור עובר ויורד עוד אחד ועוד אחד, מיריה אחת הרג 100 איש, חלומות בלילה, כן, בסרטים של ג'יימס בונד. אין! אתם יודעים מה דוד המלך היה עושה? לא היה לו קלאץ', ולא היה לו עוזי, ולא תפוזי. לא היה לו מג, ולא היה לו תותח. אתם יודעים מה היה להם? קשתות, חרבות, כידונים. הגמרא אומרת, על דוד המלך כתוב בפסוק, המכה 400 חלל. הוא היה לוקח את הכידון, זורק אותו, הכידון היה נכנס בבן אדם, יוצא, נכנס בשני, יוצא, 400 אנשים הורג, תופר אותם. וואלה, עם מכונה אתה לא עושה את זה. תמציאו מכונה שאתה עשה, אני רוצה להיות גבר, שהוריד 400 אנשים עם פצצה. אני רוצה לראות אותו. ועדיין, היה דוד המלך בוכה על 600. למה אין לי 1,000? מה? למה אין לך 1,000? על מה אתה צריך 1,000? אומרת הגמרא, בגלל שכתוב בפסוק, אחי יניס 1,000, ושניים יניסו רבבה, אז למה רק 400? אמר לו הקדוש ברוך הוא על דבר בת שבע, הורדתי לך 600. דוד המלך רבותיי, לא עם כידוני, לא עם פצצות, לא עם פצצה חכמה, בלי לייזרים, בלי שפנפנים. הטיל שלו הוא מונחה. אם האויב בורח, הוא מסתובב ומגיע עיניו. איך זה? כשאתה בא עם הקדוש ברוך הוא, אתה שואל שאלות. כידון עובר, הוא מוריד 400. מישהו יכול להתייחס בשכל שלו למלחמות ישראל שהיו בזמן יהושע, הכל ניסים ונפלאות, אין היגיון ואין שכל. אנחנו לא תלויים, רבותיי, לא בנשק כזה ולא בנשק אחר. אנשים יש להם שאלות, אם הוא היה הולך לשם, אם הוא היה עושה ככה, ואם הוא היה עושה ככה. מה זה אם ואם? אין אם. אח שלי, ברגע שנגזר על בן אדם זה מה יהיה. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה גם מטאטא יורה. היה, כמדומן זה היה בלחנן וסרמן, אני לא זוכר מי זה היה. או שזה היה אחד מהאדמו"ר, לא זוכר, אחד בשואה. בא אליו גרמני, אחד נאצי, ימח שמו. כיוון אליו את הרובה, אומר לו, תעמוד, אני יורג אותך. אני יורג בך. אז הרב,
צוחק, מה אתה צוחק? אני הורג אותך, אתה צוחק? לא, לא, אתה הורג אותי. הרובה שלך לא יכול לראות אם השם לא רוצה. בוא נאמר, מה? נעצר לו. רגע, נעצר לו. נעצר, 4-5 פעמים, אומר לו, תברא מפה! קיבל חרק, נפק לו המוח. מה לא ראית? כשהשם לא רוצה, רובה לא יורה. כשהשם רוצה, גם מטאטא יורה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתם יודעים, היה פעם מישהו, סיפור אמיתי. הוא ראה אויב, והוא לא ידע מה לעשות. הוא אמר, ריבונו של עולם, מה אני אעשה? הוא לקח, עכשיו הוא בא מולו עם הרובה האויב, הוא לקח מקל ועשה ככה. הוא נפל מת. מה הוא רואה מאחוריו איזה חייל בא ירה במקומו? איך שהוא עשה ככה, הוא הוריד אותו. מה יש את הבא שלך? פגעתי בו. כשהשם רוצה, גם מטאטא יורה. אל תדאג, ישלח עזרך מקודש ומציון לסעדך. מי יודע מאיפה יבוא השליח? אף אחד לא יכול לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא. ואף אחד לא יכול ללכת מול אדם שהולך עם אמונה בביטחון שלמה וגמורה במי שאמר והיה העולם. וזו רבותיי העבודה הגדולה של כל אחד ואחד מאיתנו, לשאול את עצמו מה השם רוצה מאיתנו בעיתות כאלה. מה? ואתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך? מה? כי אם להירא את אדוני אלוהיך. רבותיי, צריכים לפחד ממי שאמר והיה העולם. לא לפחד מהערבים. חזל אומרים שפני הדור בזמן המשיח, פני הדור כפני הכלב. אחד הפירושים, מה זה פני הדור כפני הכלב? הכלב הזה שאתה זורק עליו מקל, הוא נושך את המקל. כי הוא לא, אין לו שכל. אבל אם הוא היה מבין, הוא בא לנשוך את זה שזרק עליו את המקל. מי זרק עליך את המקל? גם אנחנו היום בדור הזה אומרים, פני הדור כפני הכלב, כועסים על מי? אתה כועס על הערבי. הלו, תכעס על עצמך, מי שלח את הערבי? אשור שבט אפי. מי שלח אותם? ולמה הוא שלח אותם? יותר קשה. כדי לגרום לנו לחזור בתשובה. בדיוק כמו שהוא התקשר ושאל מה הרבנים אומרים. פתאום את כולם מעניין את דעתם של הרבנים. מה הרבנים אומרים? מה יש להגיד? מה יש להגיד? זה לא שקוף? אז אדבר אלמו באפו ובחרונו ואלמו. לא רואים את זה שקוף? הקורונה הזאת לא נתנה לנו מספיק שכל? כנראה שלא. אנחנו מהר מאוד מתעשתים, כמו פרעו. קיבל מכה, שתלכו, עברה המכה. לא, לא. סליחה, אתם מכירים את הסיפור עם ההוא? היה איזה אחד. נפל מבניין 100 קומות. לא, שלא למה, הוא באוויר צועק, אני אתחנן, אני אחזור בתשובה. היה חילוני, אני צדיק, אני אשמור שבת, אני אשים אפילו שטריימל. אני חסיד ויז'ניץ, חסיד גור. איזה חסיד שאתה רוצה? הוא נופל, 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 לתוך מים. וואלה, אני חי. אללה, אני אומר לך, אני לא מאמין איזה שטויות מדברים שנמצאים באוויר. אתם מבינים מה שקורה? אחרי שהוא ניצל, הוא אומר, סתם היה, אתה יודע, זה מהאוויר, כנראה נדפק לי המוח. מה, באמת מתכוון לקיים את מה שהוא אומר? אתם יודעים כמה אנשים מבטיחים לעצמם לחזור בתשובה אחרי שאבא שלהם נפטר? זה מחזיק שבוע, אולי שבוע ויומיים, במקרה הטוב? למה? הם לא מתחברים לשיעורי תורה. הרחוב ינצח אותך. הוא ממשיך עם הטלוויזיה, הוא ממשיך עם האינטרנט, הוא ממשיך... מה, אתה יכול לעמוד מולם? תגיד, אתה רציני, בלי שיעורי תורה, בלי לבוא ללמוד תורה, בלי להתנתק, סור מרע ועשה טוב, אין מצב בעולם שתחזיק מעמד. אין גיבורים בדברים האלה. אין, רבותיי, אין דבר כזה. מי שנותן ליצר הרע עדיין שליטה על עצמו, שלא ישאל שאלות למה. צריך לחתוך. לחתוך כל קשר. לחתוך כל קשר לרשעות הזאת, שקשורה לנפש שלנו, שהיא נשאבת לרשעות. לחתוך קשר מחברה רעה. לחתוך קשר מכל דבר שגורם לי מרחק וריחוק ממי שאמר והיה העולם. זה העבודה שלנו, וזה דוח קשה. לא יעזור לאף אחד. אתה נותן פתח הכי קטן, תוך שנייה אתה מוצא את עצמך בחוץ. פתח הכי קטן, אתה מוצא את עצמך בחוץ. מה אומרת לב אכבר הגנב, חורה גנב? אכבר לא גנב, אתה יודע מי גנב? אחור גנב. ישארת אחור, ייכנס אכבר. סגור את הפתחים, לא ייכנס אכבר. למה אתה משאיר חורים? סגור את הפתח. למה אתה משאיר פתוח? אתה משאיר פתוח, אתה אומר למה הגנב נכנס? סגור את הדלת. יש אנשים חכמולוגים. חונים את הרכב, משאירים אותו דלוק והולכים. מה אתה עושה? אתה יודע כמה אנשים כאלה לקחו להם את האוטו, פתאום חוזר אין אוטו. לא, הגנב בא. אפילו דאגו לו כזה צדיק, אפילו לא רצה שאני אתרח להניע. ושם לי דלק, ואיזה צדיק! יש כלי עבודה מאחורה, וואלה, אני מחר יכול לצאת לעבודה, תראה מה הוא השאיר לי פה. ממש צדיק!
זה אדם בלי שכן. מה אתה עושה? לא, שנייה. לא צריך יותר משנייה בשביל גנב. יותר משנייה לא צריך. אין אותו. אין אותו. מה? גם ביטוח אין לך. אפילו יש לך ביטוח מקיף. להתראות אח שלי. אלא אם כן אתה שקרן. יש כאלה משקרים. מה זה יש כאלה? השם ירחם עלינו. יש כאלה חושבים שזה מצוות... מה אני? לא יודע, גנבו לי את האוטו. מה, היה סגור? בטח, נעול. נעול, נעול. הראש שלו נעול. הוא חושב שמותר לגנוב מביטוח, אבל אתה מי שגונב מביטוח, גזלן גמור, יחזור בגלגול, הוא גזלן. מי תראה לך? שאנשים פבריקים, תאונות, אני רוצה לתקן את האוטו, הולך, מוציא מהביטוח מלא כסף. מי תראה לעשות את הדברים האלה? זה גניבה גמורה. זה שטויות, זה דברים שאסור לעשות. שאנשים, מישהו נכנס בו מאחורה, לא קרה לו כלום. עתיקה, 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 תזמין אמבולנס. איי, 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 מה קרה לך? בוא נראה, בקושי נגעתי בך. לא, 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 זה... איי, איי, איי. כואב לו הלב בגב. כואב לו הרגל באוזן, עד תשאל מה נהיה לו. הכל התהפך לו, הרגל עלתה למעלה, המוח ירד למטה, הכל השתגע. הוא הולך עושה תביעה, בוא נוציא קצת כסף. אז נא לדעת, אמרתי את זה כבר כמה וכמה פעמים, הגמרא אומרת, כל מי שעושה את עצמו חיגר, עושה את עצמו משהו, הוא לא ימות עד שיצטרך לזה. זאת אומרת, עשית את עצמך עם מכה בגב, אתה תחטוף בחיים שלך, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך. אתה רוצה להוציא כסף על מה? לשקר? מה? זה ביטוח. ומי יתיר לגנוב? מי יתיר לשקר? לא הבנתי. אבל אני לא מצליח להבין למה אנשים חושבים שכסף שיבוא שלא ביושר ייתן להם חיים טובים. הכסף יאבד ממך ואתה תחטוף. אז לא חרם? אתה צריך להחזיר אותו באיזה צורה שלא תהיה, אתה תחזיר אותו. בטוב או לא, בו בלא טוב, אז שמה לקחת, הם באמת יקחו לך את זה וגם יקחו לך את המוח ביחד עם זה. בשביל מה? אני אומר, רבותיי, בזמן כזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת להיזהר מגזל, להיזהר מלשון הרע. פרשת שבוע, פרשה מדברת כל כך על לשון הרע, על הצרעת שבאה בעקבות לשון הרע. ותדעו לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא רחמן, אין דוגמתו. מדרש בתנחומה כותב, אין בעל הנפשות פוגע בנפשות אכילה. קדוש ברוך הוא רחמן. אין דבר כזה שהוא פתאום מוריד לאדם פצצה והורג אותו. לא. זה הולך לפי סדר. מה זה? אומר המדרש, בוא תראה בנגעים, איך זה הולך. בהתחלה, אדם דיבר לשון הרע, שמה רוצים לתת לו מה שנקרא הזהרה, הלו, תרגע, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. נהיה לו נגע צרעת בבית. חזר בתשובה, טוב, לא חזר, מה שפרוש, מה, זה לא למד לקח, עשה לו נגע צרעת איפה בבגדים שלו, זה כבר יותר קרוב לגוף שלו, אולי יבין. לא חזר, ונותן לו נגע צרעת בגוף שלו. אומר המדרש, תסתכל, באור העולם לא נוגע שער בגוף האדם, הוא הולך לפי סדר, אולי יבין. מאותתים לך, הלו, במחבל, הלו, עצור, ממשיך ללכת, עצור! יורים באוויר, עצור, לא יורם, בתוך הגולגולת. מה אתה רוצה עוד? יזהירו אותך, תשעקו לך, ירו באוויר, אתה לא שומע, אתה נקרא אויב, אתה מקבל אחד לתוך המוח. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא פוגע ישר. הקדוש ברוך הוא לא סס להעניש אדם, תדעו לכם, ברגע שהקדוש ברוך הוא מעניש אפילו רשעים, השכינה בוכה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב להעניש, לא אוהב, לא להתבלבל, רבותיי. הקדוש ברוך הוא מידתו ערך אפיים, רחמן וטוב. אבל לפעמים, רבותיי, צריך להעמיד עולם על תילו, מלך במשפט יעמיד ארץ, אין מה לעשות, זה מה יש. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, התקופה שאנחנו נמצאים בפחד אימים. פחד אימים, השם השליט עלינו רשעים. אתם שמעתם את הבדיחה הכי יפה במדינה. אתם יודעים שביום שלישי, כשהיה את הפיגוע, אני לא יודע, חושב שזה עד עכשיו אפילו, נשיא המדינה הרצוג נסע לחול, ואסור שהמדינה תהיה בלי נשיא. מי היה הנשיא שלנו? נו, הערבי, איך קוראים לו? מחמוד עבאס. הוא יש לו גיטר עבאס, הוא יושב, והוא נשיא המדינה, מחמוד עם עבאס. הוא יושב, בס, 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 מספיק, הכל בסדר. ותסתכלו איך המדינה נראית. עבדים אשר לובנו פה רק כן מידם. הערבים קיבלו היום רוח גבית, אין דוגמתה בעולם. אין דוגמתה בעולם. אחות לנו בבית המלך, בוא נעבס למעלה, מי יכול עלינו? תסתכל מה שקורה. וזה לא בגלל זה. זה תוצאה של המעשים שלנו, השם השליט עלינו רשעים כאלה, שתראו מה שקורה עכשיו. זה מטורף. זה מטורף. זה דבר שאין בו היגיון ושכל. אנחנו רואים שכל ההתנהלות של המדינה אין בשכל. אין בשכל. לא ייתכן בעולם, רבותיי, שזה הראש הממשלה שלנו. אין דבר כזה. רבותיי, אמרתי לכם, זה ועד בית, לא הייתי שם אותו. ועד בית, לא הייתי שם אותו. בן אדם הזה חסר כל שכל, חסר כל היגיון, חסר טקט, חסר כלום, שקרן מכף רגלו ועד קודקודו, מבלבל את המוח, מאחיז עיניים.
זה רסס, בואי נה, אתם האמנתם פעם שישלוט עלינו אחד עם 6 מנדטים, אתם האמנתם דבר כזה שהוא יהיה ראש ממשלה, והוא ייתן לך לערבי לשלוט על המדינה רק כדי שיקבל כיסא? הם מכרו כל קודשי ישראל בשביל הכיסא שלהם. את הביטחון, את הכלכלה, מה שאתם רוצים, הכל מכרו. הדלק הולך לעלות ל-7.40, והוא יעלה ל-7.80, ל-8.60, 9, 10, הוא יעלה, אל תדאגו, זה יעלה. מי שלם את המחיר? האזרחים. למה? ככה. למה יורידו את המס של הדלק? את מי אתה מעניין בכלל? מי אתה מעניין? לך הביתה. לנו יש מזכורת. לא שמעתם? אני בעזרת השם, אחרי השיעור אנחנו נאסוף פה כסף לקמחא דפסחא, ואנחנו נאסוף גם לבנט כסף, כי המצב שלו לא פשוט, כי הוא לקח מהמדינה 45 מיליון לשפץ את הבית וחסר לו כמה פריטים, אז אנחנו נעזור לו בעזרת השם, מי שיכול בעזרת השם לפתוח את הכיס לעזור לו. 45 מיליון שקל על חשבון קופת המדינה לשפץ את הבית שלו, לא היה דבר כזה מעולם. ודאי תסתכלו, לא, אני, זה לא מה שמעניין אותי, אני רוצה להראות לכם רק מה זה העבדים השלובנו, תראו לאן השם זרק אותנו. חבר'ה, אני זרקתי אתכם לקרשים. תרימו עיניים ותבינו, הלו, משהו פה לא תקין. רבותיי, אין פה שום היגיון בכל המערכת. מי שיסתכל מסביב ויראה כל המערכת שבעולם, בכלל, העולם כולו, ובפרט אצלנו בנוי, הוא לא יאמין שזה מה שקורה. אני אומר לכם, אנחנו מרוב התרגלנו, חז"ל אומרים, אין שוטה נפגע. מה שקורה לנו מרוב צרות, אנחנו כבר לא שמים למה קורה. אם הייתי מספר לאנשים, בתקופה של בגין, שהייתי ילד, שזה מה שהולך לקרות פעם, זה לא יכול להיות. אתה יודע מה? אפילו אם זה כתוב בנביאים, אנחנו לא נאמין. אני אומר לכם, והיום מרוב שהתרגלנו לשטויות, אתה יודע, אתה שומע, בהתחלה אדם שומע פיגוע עם מלא, אחר כך כמה, כמו שהיה באוטובוסים, מי שלא זוכר, בהתחלה איך זה היה, וואו, היום מדברים על זה שבוע. כל פיגוע באוטובוס, זה היה כל יום. השם ירחם מה שהיה הולך. כל יום פיגוע. בהסכמי אוסלו ירחם השם. אנשים בהתחלה כל השבוע מדברים על פיגוע אחד. ברדיו. אחרי זה דיברו על זה יום. יומיים, שלוש, יום. אחרי זה... רבותיי, זה הגיע למצב שאומרים שנהרגים בתוך אוטובוס, לא יודע, 10-15 איש, מכה אחת בפעם, מדברים על זה 2 דקות, ועוברים לאולפן הכדורקל, אליך חנוך, שהוא בדק חנוך, חנוך איננו כי לקח אותו אלוקים, איפה באת מחנוך עכשיו? לא מטורף, כי התרגלו, רבותיי, ההרגל שוחק, ותסתכלו מה שקורה לנו היום, אנחנו לא מתפעלים מכלום, אנחנו שומעים דברים, וזה מחזיק לנו במקסימום שעה, יום, וזהו, זה עבר. וכביכול, ואתה שומע, רבותיי, איפה נשמע דברים כאלה? אנשים מטורפים. מפכ"ל המשטרה, מפכ"ל. אנשים מתרפסים שאין להם שום... רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אם אנשים אומרים, דתיים לא היו בצבא. אם הצבא, אם הביטחון, היה מופקד בידו של הרב חיים קניאבסקי עליו שלום, בידו של הרב שטיינמן עליו שלום, בידו של הרב עובדיה יוסף, מה דעתכם היה פה? אתם יודעים מה היה פה? אתם רוצים להבין איך היה נראה משטר של דוד המלך? דוד המלך, רבותיי, אצלו אין דבר כזה כלא, מלא. מה זה אחד במחנה יהודה הולך דוקר, יורים בו, באים אמבולנס לקחת אותו? צריך לבוא לקחת אותו עם ציאניד ולשים בפנים, לראות איך זה נאכל לאט לאט. מה זה? מטפלים בו? איפה נשמע שטויות כאלה? רבותיי, אתם יודעים מה זה משטר של תורה? רבותיי, אנחנו לא יודעים מה זה העם שלנו, אנחנו מושג, כמה העם הזה חזק, כמה העם הזה עוצמתי, מה זה היה הלוחמים שלנו. הגמרא אומרת שבט גד ושבט בני גד ובני ראובן, כל מי שהיה רואה את ההרוגים שלהם היה יודע שהם הרגו. אתה רואה את המת, אתה יודע שהם הרגו אותו. אתם יודעים איך הם הורגים בן אדם? כל אויב שהיה מגיע, הם היו מגיעים אליו חרב, חותכים לו את הראש, את הצוואר עם הראש, עם היד שמאל. זהו, אתה רואה על הרצפה ראש עם יד, אתה יודע, זה הרוג של בני גד ובני ראובן. תנסו בבית, תראו לי אם יש לכם כוח לקחת חרב ולהוריד בן אדם לאיזה מחבל אחד עכשיו, להוריד לו יד עם ראש ביחד ולהמשיך הלאה ולהמשיך להחזיק את החרב. רבותיי, בן אדם שילקח חרב בכובד שהיא מחזיקה, רק תעשה פעמיים ככה, אתה הולך לנוח שבוע. אתם מבינים על מה אני מדבר? יואב בן צרויה, אני רוצה שתבינו על מה אני מדבר, רבותיי, אין פחד. היו רצים עם הקדוש ברוך הוא, יואב בן צרויה אומר לדוד המלך, אתה רוצה שנהרוג את העמלקים? אומר לו כן, אומר המדרש, בוא. אומר לו, אני אכניס צבא, אומר לו, בשימה צבא, אני נכנס לבד, יואב בן צרויה נכנס לעיר, בן אדם לבד. אומר, תראו אותי עם רוגטקה. רבותיי, לוקחים אותו, היה מטוסים? היה. יואב בן צרויה עף. הוא יורד בתוך העיר, הוא נכנס ישר לבית של המלכי אחד, לחנות של ממכר נשק. אמר לו, שלום, יש לך איזה חרב רצינית, אני צריך חרב טובה. יש לי את החרב של גוליית הפלישתי. לא, תביא נראה. הביא לו אותה, אומר לו, חכה, בוא נבדוק. הוריד לו את הראש, הוא הראשון.
הוא אמר לדוד המלך, אם אתה רוצה לדעת מתי גמרתי לחסל אותם, כשתראה נערות של דם יוצאים מתחת לשערים, תדע לך שנגמרה העבודה. רבותיי, הוא שחט את כולם, נערות של דם יוצאים, דוד המלך יודע, יואב גמר את העבודה. אין אדם אחד, כולם עם חרבות, פרק את כולם. יש לכם מושג מי זה יואב בן צרויה? יש לכם מושג מי זה אבנר בן נר? מי זה העם שלנו? הם לא פחדו מאף אחד. אף פעם העם הזה לא פחד מאף אחד. פה הפכו את כולנו לשפנים. שוטרים, יוסיפו שוטרים. ומה יעזור השוטר? שהשוטר פוחד לראות כי אולי ישים אותו אחר כך בכלא. יש הוראות פתיחה באש. מה ההוראות? לא לראות. שנאמר, אל תירא ישראל, אל תירא. אסור לראות. זה מדינה של מטומטמים, של מוגי לב, של פסיכים. הם רוצים ללמד רבנים איך נראה תורה, איך נראה צבא. רבותיי, אם צבא היה מנועל בידי תורה, אין לכם מושג. דתיים, ירסו את המדינה, מדינת הלכה. אוהו, אם הייתה מדינת הלכה. למה, מה יש לנו היום ממכם? ספרו לי, אין הלכה במדינה. אנחנו מצליחים? כלכלה יש? קדחת. ביטחון יש? עוד יותר קדחת. חינוך? קדחת שבקדחת. תראו לי משהו אחד שבמדינה תצביעו עליו, תגיד לו, אין זה מצליח. אין כלום. יש לך ראש ממשלה שמטייל בעולם, הולך שותה איזה שייק בלונדון, נוסע לשם, אוכל המבורגר, נוסע לשם, אוכל איזה שרימפס, אני יודע מה הוא אוכל, המדרוב הזה. אני מאמין שהוא אוכל שרימפסים. הוא נוסע בשבת. יש לו כיפה? זה כיפת ברזל. זה כיפה? זה כמו, זה כמו הגזר שעל הגפילטע פיש. זה נראה לכם בן אדם נורמלי? זה ראש ממשלה? זה בדיחה? הקדוש ברוך הוא צוחק עלינו, אומר, קחו, תקחו, קחו מטומטם שישלוט עליכם. הוא קלק שר האוצר, בטח שר האוצר, כל האוצר בכיס שלו. בטח שר האוצר, הוא מסתובב עם אוצרות. אתם יודעים, בימין נתניהו היה לוקח 45 מיליון לשפץ את הבית שלו, אותו יום הוא היה בכלא. להם מותר הכל. ותראו מה שהולך כאן, זה בתור עבודה, הרי הבן אדם הזה, זה ממשלה שעובדת על קריית התרנגולת. שנייה אחת הוא יוצא מהממשלה, מה הוא קיבל? מתנה, בית ב-45 מיליון. למי יש פה בית ב-45 מיליון? יש לנו משכנתא של 45 מיליון אולי, לא? אתם מבינים מה שהולך כאן, זה פשוט הזיה. עבדים משלובנו פורקן מידם. למה כל זה קורה? אני שואל, רבותיי, זה לא מקרה, אין מקרה. כי הקדוש ברוך הוא לקח אותנו ושם אותנו במכבש, ואמרנו, חבר'ה, הגיע הזמן לחזור בתשובה כי אין זמן. הגיע הזמן כי אין זמן. זהו. אני אשם בעיתה, בעיתה עבר, אחישנה, הגיע הזמן של אחישנה, הגיע הזמן של אחישנה עבר, בעיתה, זהו, בעיתה או בעיתה, אחד משניים, אתם צריכים להחליט מה אתם רוצים, עכשיו צריך לבוא משיח. רבותיי, כל גדולי תורה, חיים קניאבסקי עליו ושלום אמר, דעו לכם רבותיי, איכשהו שמע את המלחמה בין רוסיה, ראיתי זה היום, הוא שמע איך ששמע שיש מלחמה בין רוסיה לבין אוקראינה, אמר, תדעו לכם, חז"ל אומרים, ראיתם שני אומות שמתגרות זו בזו? חכה לו. אנחנו נמצאים בתוך תהליך ענק. כולם רואים שהעולם לא נורמלי. הקורונה זה לא נורמלי. כל מה שקורה זה לא נורמלי. אני אומר לכם, אני רק רוצה להפנות, להסב את תשומת לבכם ואת מבטכם אל הנקודות שתשימו לב ששום דבר לא נורמלי כאן. כלום לא נורמלי. כלום לא נורמלי. אז מה אנחנו צריכים לעשות? להרים עיניים למעלה. ויצעקו בני ישראל ותעם שעבתם אל האלוקים. השם מחכה שאנחנו נצעק, שאנחנו נתפלל, שאנחנו נגיד לו, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. דע לך, אם אתה לא עוזר לנו, אנחנו מתים. אני היום כבר ביום, שבוע שעבר, יום חמישי עשינו סליחות בישיבה. אתמול, יום אחרי הפיגוע, עשינו סליחות, והיום עשינו סליחות. אחר כך כבר אי אפשר, זה יום שישי וזהו, אחר כך כבר אי אפשר, זה חודש ניסן. צרחנו, בכינו, קראנו תהילים, נסים לקרוע את השמיים. אבל רבותיי, זה צריך להיות כל אחד ואחד מאיתנו להרגיש אחריות. בואי, אני יכול למנוע את ההרג הבא, את הרצח הבא. אנחנו רואים מה כן קרה, אנחנו לא יודעים מה יכול לקרות. רבותיי, את זה אנחנו לא רואים. אף אחד לא יכול, אתם לא מתארים לעצמכם, רבותיי, זה מטורף. אלה בחדרה היה להם 1,100 כדורים. היה להם רובים, היה להם סכינים, היה להם אקדחים. הם התכוננו לעשות משהו ענק. ודאי שגם אלה בבני ברק היו בטוחים שהם יעשו הרבה יותר. אתם יודעים, חס ושלום, אם הם נכנסים, אני לא רוצה לתת להם עצות. אבל אתם יודעים מה, חס ושלום, איך לקרות אם הם נכנסים ל... אני לא אגיד. מה אתם מבינים, מה אני מדבר? הם לא יכולים להיכנס אבל. רבותיי, בני ברק מלאה תורה, מלאה הגנה. כל הארץ מלאה הגנה מלומדי התורה. כל אלה שמנסים לצחוק על הדתיים, ולצחוק על התורה. ואני שמעתי שיש איזו אישה אחת, לא יודע מי זאת, המנובלת הזאת שאמרה, אני שמחה שזה קרה בבני ברק. אתם שומעים מילים?
אתם שומעים מה שקורה כאן? אני שמחה שזה קרה בבני ברק. אם דתיים נפגעים זה בסדר. שיעשו צבא. תוך מלעיתים את האנשים בשנאה, בארס. אם האישה הזאת הייתה יודעת, אין לי כעס עליה. יש לי כעס על מי שחינך אותה. אם האישה הזאת הייתה מבינה כמה אני בתורה שלי מגן עלייך גברת, עלייך עד שאת צוחקת עליי. עלייך שתצאי לרחוב ולא תמותי, לא בתאונה ולא במחלה ולא ברצח של איזה מתועב. זה בגלל שאני לומד תורה. כן. אני מרשה לעצמי להתגאות ולומר ויגבל ליבו בדרכי השם. כן, כי זה לא שלי, זה תורתו של השם, והוא אמר את זה. שהתורה מגינה. ואם השם נתן כוח לאותו חייל, אתם יודעים מה זה לפגוע במחבל עם אקדח? אקדח זה לא פשוט לראות. להצליח לפגוע באחד כזה שיש לו נשק אוטומטי, רבותיי, זה ניסים על גבי ניסים, על גבי ניסים, על גבי ניסים, ואנחנו לא שמים לב מספיק. והשם אומר לנו, חבר'ה, אני יכול הרבה יותר, אני מונע, אני עוצר, אני בולם, אבל תחזרו בתשובה, אבל בואו באמת נהיה פחות, להיזהר מלשון הרע, להיזהר מרחילות, להיזהר מקוטביות, ממחלוקת, כל מיני מחנאות כזו ואחרת. חברים, אנחנו כולנו בני איש אחד. להיזהר מחילולי שבת, להיזהר מבר מינן, מכל מיני אבון ועבירה של עריות, של כל הדברים הללו שהם שנואים לפני השם. שכתוב שהעריות, הדברים האלה מביאים אינדרלמוסיה לעולם, מחלוקת מביאה אינדרלמוסיה לעולם, הורגת קטנים, גדלים, קטנים. צריכים להתעורר. אנחנו לא יכולים לישון, רבותיי המשיח, הוא אומר, תנו לי להיכנס כבר. יאללה, פתחו את הדלת. הוא דופק. כמה זה מעצבן שאתה עומד בדלת ודופק ואף אחד לא פותח לך? תנו להיכנס, אני רוצה להיכנס. לא פותחים את הדלת. כל דודי דופק, פתחי לי. כולם יושנים. פשטתי את קוטונתי. למה אתה לא בא לשיעור? פשטתי את קוטונתי. רחצתי את רגליי, יש לו תירוצים. מה אתה מבלבל את המוח, הכל בוער, קום. אומרים לבן אדם, שמע, הבית... קום, קום, הבניין שלך בוער באש, צא החוצה. זוז, אני עייף, החליפו שעון אתמול, אין לי כוח, תן לי שעון. מה החליפו שעון, ים טומטם, עוד מעט מחליף לך את השעון חול שלך, אתה הולך כנסית לך לחול, צא החוצה, יש שריפה, אתה תשרף. עזוב, שחרר אותי, תן לי לשעון. אתה משוגע, הבית בוער. רבותיי, הבית בוער. הבית בוער, הכל דולק. אני לא מצליח להבין איך אפשר עדיין להישאר אטום, ולראות שיורד עליך פגזים, וזה להגיד, לא, זה סתם, זה נשפח עליי טיפות של מים. זה ממש לא ככה. אנחנו חייבים להתעורר. וזה מה שהשם רוצה מאיתנו. רבותיי, ערעור תשובה אחד קטן. יכול להציל. מחשבה טובה. דיבור נכון. דיבור עם הקדוש ברוך הוא. תפילה. יהודי מקבל על עצמו להניח תפילין. בצורה יותר רצינית מתמיד. הוא מניח, אבל אתה יודע, תמיד זה בשקיעה. למה? למה לא תניח תפילין בזמן? למה כבר צריך לאט לאט להתחזק יותר ולהתפלל עם התפילין? למה? למה אתה לא יהודי? מה, אנחנו לא מספיק יהודים? אנחנו לא קרובים לקדוש ברוך הוא ישראל עם כרובו? איך אפשר לבגוד באבא שלנו שכל כך שומר עלינו שנים? רבותיי, אני אומר לכם, זה שקורה מה שקורה זה לא מוזר. זה שלא קורה מה שקרה בבני ברק יום שלישי, חלילה, לא רוצה לפתוח את פי. אתם יודעים מה יכול להיות פה? אתם ראיתם מה קרה אז ברמלה ובבת ים וביפו ובעכו. אתם יודעים מה יכול להיות בשנייה פה במדינה הזאת ככה? שנייה. מי יכול להשתלט על זה? תגידו לי אתם. אם לא הקדוש ברוך הוא, אם לא התורה שלנו, אין שום היגיון למה הם יושבים בשקט. אני אומר לכם את האמת. אין שום היגיון. אם השם לא סוגר את המלטעות של הרשעים האלה, השם ירחם עלינו שנייה אחת. לולא אדוני שהיה לנו אומר לישראל, לולא אדוני שהיה לנו כמו לאדם, אזי חיים בלעון ואחרות הפעם בנו. שנייה אחת אין לנו סיכוי. שנייה אחת. אנשים אומרים שוטרים. אתם זוכרים את השוטרים איך התנהגו ברמלה? אנשים אומרים להם, בואו, מסתובבים ונוסעים, פחדים מערבים. מפחדים, זה המציאות שלנו. אנחנו מצאים, רבותיי, במצב שכשאנחנו קשרנו את הידיים, קחו צבא, קחו הכל, ולא תוכלו לעשות כלום. אתם קשורים. יהיה לך צבא ולא תוכל לעשות כלום. ולעומתו, אתה יכול לראות לך שמונאים שאין להם צבא, אין להם כלום, עובדים בית המקדש, לא יודעים כלום, יוצאים לחצחים את המעצמה הכי גדולה בעולם, את יוון. איך? כשהשם רוצה, גם אתה יורה. כשהשם לא רוצה, אח שלי, חבל על הזמן שלך. יהיה לך מה שיהיה לך, אתה לא שווה גרוש. אתה לא שווה גרוש. אנחנו ואנחנו ואנחנו בלבולי מוח, נו תעשו משהו, מה אתם עושים? שום דבר, הידיים שלהם כפולות. מי קבל את הידיים? הממשלה. מי קבל לממשלה את הידיים? הוא. לא להתבלבל, אין עוד מלבדות, זה לא הם. זהו. הוא יפקיד אותנו בידיים של מטומטמים. מה לעשות? אז אנחנו בצרות. צריכים להחזיק מעמד ולהתחיל להרים הראש למעלה ולהתפלל. ואז הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, יביא לנו משיח צדקנו. יביא לנו גאולה. וגאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוהים, הרי לבנים מה שלא הראיתי לאבות. אנחנו הולכים לראות ניסים, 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 ניסים ונפלאות. אבל צריכים להיות ראויים לזה.
כל אחד מאיתנו יתחזק, אחים יקרים. כל אחד מאיתנו ייקח על עצמו עוד חיזוק ועוד חיזוק. לא משנה, משהו קטן אפילו. כל אחד ייקח לעצמו, רבותיי, אתה יודע מה? לא אמרת עד היום תהילים. שני פרקי תהילים ביום, זה לוקח בדיוק דקה וחצי. הקטנים אפילו. שיר למעלות צי נעלרים, שעוד מעמקים קראתיך השם. אתה יכול להיות עוד יום אחד, עוד להוסיף עוד מזמור. יאללה, המנצח מזמור דוד, הנחה השם ביום צרה. עוד אחד למנצח בלבנות מזמור שיר. וואלה, ארבע פרקים ביום אמרתי, כל יום. אתה נמצא באיזה מקום, אומר שיר למעלות כמה וכמה פעמים. אתה יכול לדעת מה פרק אחד, מה מילה אחת של תורה, של תהילים יכולה להציל. יש לכם מושג. אני חייב לספר לכם, לסיים לכם בסיפור הזה שתבינו על מה אני מדבר. אני סיפרתי זה כמה פעמים ואני אחזור עוד הפעם. תראו מה זה עוצמה של יהודים, מה זה עוצמה של אמונה, מה זה עוצמה של פסוק, עוצמה של ברכה. היו כמה חבר'ה שהם היו, הם היו במלחמות של ישראל, במלחמות הכבדות. הם כבר מבוגרים. והם באו ככה לעשות ישיבת, איך קוראים לזה, מחזור ביחד, יושבים ביחד המפקדים, גנרלים, מבוגרים כבר, איזה מפקד, איזה גנרל, הוא מפקד על המקל שלו. כולם זקנים. אז הם באו, ישבו ביחד, והביאו להם בורקסים. אז אתם יודעים, כל אחד מטבע הדברים, היו שם גם דתיים, אז הם שמו כיפות, והביאו בורקס, אז אחד אומר, סלח לי, תגיד, אני לא יודע מה מברכים על בורקס, שהכל על בורקס זה אוכל? אתם יודעים איך הוא לא אומר, זה יוצא ידי חובה, הוא לא יודע מה זה יוצא ידי חובה. שהכל על בורקס זה אוכל? אז אחד המבוגרים אומר לו, אוכל, בואו, בואו, אוכל. אתה מאיפה נהיית לי רב? חלק אוכל, לא אתה יודע. בוא אני אספר לך. אני אספר לך ותראה שיש לי מסקנה להלכה, אני עושה פלפול, ואני אראה לך שזה אוכל. וואה, מה זה? וואלה, נהיה בן אדם פוסק, יש לך ספר שוט? שוט! בוא נראה, אומר, מה אני אספר לך? אומר, תראה, שאנחנו היינו במלחמה, במלחמת ששת הימים, הגיעו המצרים, ואנחנו היינו עם הטנקים שלנו, ופתאום אנחנו מוצאים את עצמנו, שאנחנו טנק אחד, מושמונה טנקים של סורים כמדומני, סורים, עומדים מולנו. מה יכול טנק אחד מול שמונה טנקים סורים? תגידו לי אתם. זה, הוא אומר, הם פיצצו לנו אחד אחרי השני, שלנו אחרונים. וזהו, אנחנו חכים לבום. אחד אומר לנו, חבר'ה, מה אתם מטומטמים? אתם חכים למות? אז מה אתם רוצים שנעשה? מה נעשה? אמר להם, בואי נה, יש אלוקים, מה אתם נורמלים? וכולם בלי כיפה. הוא בלי כיפה. אומר, יש פה מישהו שיודע איזה פסוק, איזה הלכה, איזה משנה, שיגיד. אף אחד לא יודע כלום. מסכנים, לא יודעים כלום. אחד אומר, וואלה, אני יודע ברכה. אמר לו, מה תברך? מה אתה יודע לברך? תברך. הם מכניסים את הפגז, הוא מברך על הפגז. ברוך אתה השם שהכל נהיה מדברו, כולם צוקים, אמן! הוא לוחץ על הפגז, הוא אומר, הורדנו שני טנקים. עוד פעם שהכל נהיה מדברו, שני טנקים. שמונה טנקים, שש, שמונה פעמים שהכל נהיה מדברו, אין טנקים, שם נלבד. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אם שהכל נהיה בדברו אוכל טנק, תגיד לי, סבורק הזה לא אוכל, תגיד, אתה נורמלי. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה באמת מעניינת בהלכה. מי שברך על פגז שהכל נהיה בדברו, יצא או ברכה לבטלה? אין לו ברכה לבטלה, אבל מה? כל לבבות דורש שמה שהם רואים, סכן, הוא לא יודע מה להגיד, הוא מחפש פסוק, הוא ברך שהכל. הוא אומר לו שהכל נהיה בדברו, הכל נהיה בדברך, סע. איפה הטנק? שהכל יהיה בדברו. עלה, התעדע. יאללה, הבא בתור. רבותיי, טנק אחד מול שמונה. אין אף אחד. שהכל יהיה בדברו. תראו כמה השם טוב. רק תפנה אליי. אתה יודע מה? הוא בא עם עבירה, עם ברכה לבטלה. אבל זה לא עבירה. כי השם רואה את הלב שלו, הוא לא יודע מה להגיד. הוא מחפש. אומר המדרש, אומר ירושלמי, כל אשר יקרא בשמי ימלט. אדם רק הזכיר שם של הקדוש ברוך הוא. זהו זה. אומר שברוך, אני פה. קראת לי? יקראני ויענהו, עמו אנוכי בצרה, חלצהו וכבדהו, אני פה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, יש לנו כוח גדול, אנחנו לא מעריכים את עצמנו, רבותיי, אנחנו האנשים הכי חזקים בעולם. לא, סופרמנים אנחנו, אני יודע מה. כוחנו, רבותיי, זה בתורתנו, בתפילתנו, בקשר שלנו עם האבא הגדול ששולט על הכל. הוא איש מלחמה, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, ומלחמות אני עשיתי. אלף הרכב ואלף הסוסים, ואנחנו בשם, אדוני אלוהינו נזכיר מה קרעו ונפלנו, ואנחנו קמנו בני תודד. מחנה הרם, רוצים לבוא להילחם עם ישראל. הם הכינו לישראל בורות, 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 כשיגיעו יפלו. אמר להם הנביא, נשאל תלכו לשמש שם בורות. וכל מה שהוא עושה זה מתגלה, הוא אומר, תגידו לי, איזה מלשן יש לי פה? יש לי פה משטאפ? אמרו לו, העבדים שלו, תשמע, יש להם בישראל נביא, הוא יודע מה אתה עושה בחדר משכבך, הוא יודע באיזה שעה אתה הולך לשירותים בלילה. קוראים לו אלישע. אמר, מה? לכו תתפסו אותו. איזה מטומטם. הוא יודע מה הולך, בסדר?
אלישע הנביא היה שכחתי באיזה עיר, הקיפו את כל העיר לבוא להרוג אותו. הנער של אלישע אומר לו, רבנו, אנחנו מוקפים. ואלישע ממשיך ללמוד. מה אמרתו? מוקפים. עיירות מוקפים, חומה מאוד יהושע בן נון בתצבב, קוראים את המגילה. אמר לו, מה? אמר לו, מה אתה? בבל תמוח, מוקפים? טוב, אני רואה שאתה אין לך מספיק ביטחון ואמונה בשם. התפלל אלישע לשם, אמר לו, תפתח נא את עיני הנער. שלפני זה מה הוא עשה? רעד. פתח לו את העיניים. פתח לו את העיניים והנה הוא רואה כל הר מכוסה רכב, אש וסוסי אש, מלא מלאכים שבאו לעזרתם. מה לא ראית? עכשיו מה הוא עושה הנער? נראה אתכם גברים, נראה אתכם. רק תזוזו, נראה אתכם. לפני רגע עשית אש. למה? היית עווה. תאמין שזה קיים. מה עשה אלישע הנביא? ענה השם, עקה את האנשים האלה בסנוורים. כל הצבא רבותיי, כולם עווהים. ואלישע יוצא. אמר לו בוא נלך. אחרי שעבר אותם, אמר רבונו שלא פתח להם את העיניים, סכינים. שחרר אותם. פתח להם את העיניים, הלכו הביתה. שמעתם איך זה עובד? בן אדם אחד. צבא שלם. כולם עוורים בבקשה? כולם עוורים. אתה יכול ללכת לידה, לתת לו כפה, להגיד, מה שמך? מה אתה עושה פה? הכל בסדר. מי שיכול להתעסק איתם, תגידו לי אתם. אף אחד לא. אף אחד לא יכול להתעסק עם העם הזה. כשאנחנו שומרים תורה, אף אחד לא יוכל עלינו. וזה הבעיה שלנו, חושבים שהכוח שלנו נמצא בתוך המטוסים. תפסיק לבלבל את המוח, אח שלי. מטוסים לא נותנים כוח, תראו את פוטין, מתעדה, שטויות, זה לא זה. רבותיי, הצבא שלנו, החוסן שלו זה לא זה, אז חוסן שלו זה לומדי התורה שנמצאים בארץ, זה מקיימי המצוות, זה מניחת תפילין, זה שומרי השבת, זה הרובה שלנו לניצחון לכל הטרור, זה התשובה שלנו לכל טרוריסט. אנחנו נרבה תורה ונרבה מצוות, ואנחנו נעדה אותה מן הארץ. ברור העולם ישמרנו ויחיינו ויצילנו מכל צרה וצוקה, כל נרע ומחלה. יזכה אותנו שכל אויבינו ושונאינו יתבר את העמים תחתנו או לעומים תחת רגלינו. ייתן אותם מתחת לאדמה. היה יום האדמה, אמרתי משם, כל כך רוצים אדמה, קח אותם האדמה שתיקח אותם בפנים. הם רוצים אדמה, תן להם אותה. למה לא? אתם יודעים איזה זבל יהיה לעצים שלנו? איזה ענבים יהיה פה? איזה מנגו? כל מנגו, מנגו. כל כך הרבה ערבים יהיו מתחת לסונים האלה. יהיה אחלה אוכל. שתבח שם הולד, הגפן תיתן פרייה. שתבח שם הולד, הכל יהיה טוב. בעזרת השם דבר, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, אני רוצה להזכיר לכולם. חג הפסח המתקרב. ההלכה הראשונה שמדברת בהלכות הפסח זה קמחא דפסחא. זה צריך לנהוג, לדאוג למאות עניים, לדאוג להם לאוכל לחג. אנחנו כמו כל שנה לא לוקחים יותר ולא פחות. סל למשפחה זה 500 שקל. כל אחד צריך להיות חזק ולהגיד אני רוצה לעזוב. תדעו לכם רבותיי, צדקה תציל ממוות. חג המצות, אמרתי בראשי תיבות מצות, מצות ראשי תיבות, צדקה תציל ממוות. ראיתם? זה חג המצות, כתוב בתורה בלי וב. מם צדיק תף. מם צדיק זה משטרה צבאית. מם צדיק תף רבותיי, זה צדקה תציל ממוות. מי שדואג לעניים, ידע לעצמו, קודם כל דואג לעצמו, שהכסף הזה חוזר אליו, ובגדול, הוא לא צריך לא רופאים, לא רפואות, לא מחלות, לא תאונות, לא כלום. תדאג להם, אני אדאג לך. כך אומר הקדוש ברוך הוא. תדאג לשלי, אני אדאג לשלך. אני אשמור לך על הילדים, אשמור לך על המשפחה. מי לא רוצה היום שמירה? תגידו לי אתם. זה רבותיי, זה חברת שמירה הכי טובה בעולם. אף אחד לא יכול לשמור על הילדים שלך כמו הבורא יתברך. תיתן ותזכה. מי רוצה לקחת רבותיי סל למשפחה, ירים יד ונברך אותו בסייעתא דשמיא, שיהיה לו ניסים ונפלאות מעל הטבע. שם ייתן לך משאלות לבך לטובה ולברכה. שם ייתן לך משאלות לבך לטובה ולברכה. רבותיי, מי לוקח סל? בשמיים איך שאנחנו עושים את צועקים, סל! הייתם בכדורסל, שם זה סתם סל. זה סל, זה אחלה סל. מי לוקח רבותיי סל למשפחה, עוזר והשם מחזיר לו בכפלי כפליים, בבריאות נחת ופרנסה. עוד מי לוקח רבותיי סל? עוד מי לוקח? סבתא, בבקשה. יש עוד מישהו? טוב, אני מאמין שיש פה הרבה נסתרים, אני מכיר הרבה כאלה שלא רוצים להגיד בכולה, הרע ועצתי בשקט, או שלא יראו, בסדר. אבל אני מדבר גם על אלה שרואים אותנו דרך האתרים, ויבוא ישראל דרך האתרים. כל מי ששומע אותי יכול להתקשר לטלפון 03-909-1313, 03-909-1313, ולקחת חלק בדבר הנפלא והגדול הזה.